סקרנית. בערך, בקטע הזה כן. פעם ראשונה שאנחנו עושים כזה אירוע, לא יודעים בדיוק איך זה קורה. אבא שלי נותן, זה דרך אגב מי שלא... אבא שלי רגיל לתת עדות בזה, אבל בפורום הזה קצת פחות. תרגישו חופשיים לשאול, להפריע לו, הוא אוהב שמפריעים לו. לא אתן שם הבנות, זה פחות. גם בא לשמוע. זהו, אני טוען. גם בא לשמוע. אוקיי, אנחנו אומרים, ילד, אני לא מדבר על שואה, אני מדבר על ילד שורד שואה, 6, 12 בערך, וזה מה שקורה. אנחנו גרנו בכפר, על גבול בין רוסיה לפולין, ממש על הגבול, אנחנו היינו בצד הפולני, וכשהתחילה המלחמה, אני כבר הייתי בן 6, וברגע שהתחילה המלחמה, נכנסו אלינו רוסים, ועד 41 היו רוסים. כמובן שידענו מה נעשה שם, היו כל מיני דיבורים, היו ויכוחים לפעמים. אצלנו התאפו בדרך כלל, היו באים אלינו, לאבא היו 2 עיתונים, פולנית ויידיש, והיו באים לקרוא את העיתון ולהתווכח על פוליטיקה וכל הדברים האלה, ואני פה ושם שמעתי את כל הדברים האלה, וידענו שהמצב לא כל כך טוב במערב פולין, איפה שגרמנים. הייתה קבוצה שרצתה, היו אנשים שרצו, התכוננו לברוח, גם הבן דוד של אבא עם כל המשפחה, ואמא מאוד רצתה לברוח, אבא לא כל כך רצה. הוא אמר 2 דברים, הוא אמר, קודם כל הייתי ברוסיה במלחמה הראשונה, ואז ראינו מה קורה, רב, קור, מה נעשה מהילדים האלה? בעצם הוא מסתכל עליי, אני הייתי ילד הכי קטן, החיות שלי היו כבר בסוף 18 ו-16 והאח בן 14, אבל זהו, הייתה לי הרגשה שבגללי הוא לא יוצא, אבל לא יודע לבדוק את הסיבה. כן, ברגע שנכנסו הרוסים, שום מלחמה, שום דבר לא קרה, באו, ואבא כמובן הייתה לנו חנות, אנחנו עם משפחה דתית, 4 ילדים, 2 אחיות גדולות, אח ואני הכי קטן. ומה שהיה, הייתה לנו חנות ואבא היה קונה, נוסע לטרנופול, היה מבסוט ועגלה, הוא היה נוסע לבד ומביא כל מיני סחורות. ברגע שנכנסו הרוסים, הבנתי את זה יותר מאוחר, שאבא לקח היו לנו בחנות גלילים של גלילי בת, וכנראה הייתה הפרנסה העיקרית, והוא לקח מביא את זה את המשפחה שקוראים לזה בודניק, משפחת בודניק. עכשיו משפחת בודניק זו משפחה שאבא היה בעצם, כשהיה במלחמת העולם הראשונה, הוא היה נער צעיר יחסית, והוא נשאר לבד בחנות, ארגן את החנות הזאת. מה קרה? ההורים שלו ברחו לטרנופול, זה היה תקופה של פרעות, של פטלורה, ופחדו, ההורים פחדו ואבא החליט להישאר לבד. יום אחד הוא שומע שיש איזה רעש, מסתכל למטה, ורואה דרך חלום, רואה שבאים לגמור איתו. הוא בורח מהבית, רץ לחבר טוב שלו, קוראים לו יאן בודניק, ומתחבא אצלו. אחרי כמה ימים הוא רוצה לצאת, הוא אומר, לא, הם עוד פה, אבל אני צריך לצאת, להפעיל את החנות. אז אותו יאן אומר לו, פישר, אין לך לאן לחזור, הם שדדו מה שהיה ושרפו את הבית. כמובן הבתים היו מעץ, גם היינו לפני 50 שנה, לפני 30 שנה, עוד נשארו הרוב עצי עץ. וזה היה דבר ראשון. זאת אומרת, יאן בודניק הציל את אבא שלי.
במלחמת העולם השנייה, הבן שלו, פיוטר וודניק, הציל את הילדים של פישר. לא רק את הילדים, הוא ניסה להציל אחרים. וזהו, אני לא צריך להסביר לכם מה זה חסיד אומות עולם. זה מישהו שבעצם סיכן את עצמו, סיכן את המשפחה, ומה שנראה לי, הוא גם לא ידע לכמה זמן הוא מסכן את עצמו, שהוא לוקח את זה על עצמו. בכל אופן, פיוטר וודניק, בזכותו אנחנו ניצלנו. מה קרה כשנכנסו הגרמנים? לפני שהגיעו הגרמנים, אני מקצר את זה, אני גם עברתי בלי מצגת, בלי שום דבר. ברגע שהגיעו הגרמנים, דבר ראשון, מלחמה. הגיעו אלינו לפני זה על אופנוע, שני בחורים צעירים, שהם אמרו שהם ברחו מקרקוב, התחילו לספר כל הדברים, מה שקורה שם, מה שחלק שמעתי, חלק לא שמעתי. בכל אופן, הם אמרו שהם ממשיכים לברוח לרוסיה. שמעתי פעם ראשונה את המילה קרקוב וכל הדברים האלה. כן, התחילה מלחמה. אני יושב שם בחוץ, על המדרגות של הבית. זה בעצם היה עיקר העיסוק שלי, לשחק עם ילדים בחוץ. לא היו צעצועים, הצעצוע היחידי שהיה לזה שח, ואת שח שחקתי, החיות אומרות שמגיל 4 שחקתי שח, זה דבר היחידי שהיה. ואני יושב בחוץ ומסתכל, ואני רואה שכמה גלות, 2, 3, אני לא זוכר, עם חיילים פצועים על הגלות, וחיילים הולכים עם קביים, הרוסים בורחים, הבנו שזה כבר בעצם מתקרבים הגרמנים, וזהו זה, והם הלכו שום יריות, שום דבר. אחרי כמה ימים, אותו דבר אני יושב בחוץ, כנראה שישבתי הרבה זמן, ככה בכל זאת אמרו לי, אני יושב בחוץ ואני רואה שעובר על הבית שלנו אופנוע עם סירה, החייל גרמני נוהג, חייל שני יושב מאיזה מכונת ירייה, נוסע כאן, חוזר, זהו זה. אחרי כמה ימים, אבא אומר, הנה, לא נורא, הוא לקח את העגלה, רתם את הסוס, ואומר, אני נוסע לטרנופול, להביא סחורה. הנה, אתם רואים, צריכים להמשיך לפעול, לא קרה שום דבר. הוא נסע לטרנופול אחרי כמה שעות, הוא חזר, הוא כבר לא אותו אבא, הוא כבר היה כולו מתרסק. מסתבר שברביעי ליולי, זה למדתי בדיוק ביד ישב כתוב על זה, ברביעי ליולי, הפוגרום הראשון שבוצע בזמן השואה, זה היה בטרנופול. הם רצחו שם כ-3,000 יהודים מתוך 15,000 שגרו שם, ובעיקר אינטליגנציה והכל. אבא מספר שהייתה לנו משפחה גדולה, שכמעט כולם נרצחו שם, ובזה התחלנו. ואז החיות שלי מספרות שלקחו אותנו, לא נשארנו בלילה לישון, אלא חילקו אותנו. אני ואימא ישנו אצל משפחת גודניק. אני זכרתי שישנו באיזשהו מקום, אבל לא ידעתי בדיוק מה. אבא והאח ישנו אצל משפחה אוקראינית, וכפר שהיו שם פולנים, אוקראינים, משפחות מרובות, ו11 משפחות יהודיות, בתוך זה 4 ששייכות לנו. וכתוצאה של דבר, אנחנו ישנו ככה, והחיות מספרות, היו שם משפחת קונופצקי. לאבא היו 2 חברים טובים, זה אותו קונופצקי, שהוא היה פעם מפקד המשטרה בכפר, הוא היה בן אדם מכובד, היו 2 בנות, מאוד אינטליגנטיות, אחת אפילו הייתה המורה שלי, ומשפחת בודניק, שהם היו תמיד יושבים אצלנו, ההורים מדברים לבד, מתווכחים את זה, בתקופת הרוסים אני מתכוון, ואז הם הלכו לישון, 2 אחיות הלכו לישון אצל משפחת קונופצקי. האחיות מספרות שהם באו לאיזשהו מחסן על קש, התכונדו לישון אחרי כחצי שעה, ועוד 2 הבנות שלו, 2 החברות שלהם, אומרים, מה קרה? אנחנו לא יכולים לרשות עצמנו לישון במיטות שלנו, כשאתם יושבים פה בתוך הקש. והצטרפו אליהם כל זמן שהיה,
סיפרו, אני לא זכרתי את זה כמעט, שזה נמשך כשבועיים, וראינו שהכל שקט, חזרנו. אבא ושתי אחיות ואח הלכו לעבוד אצל גרמנים. אמא ואני נשארנו בבית. ככה זה נמשך עד זה כבר גרמנים נכנסו אלינו, זה נמשך ככה עד 42, עד ספטמבר, אוקטובר 42, גרנו בבית. שלושה דברים שאני זוכר שקרו. מקרה אחד אני זוכר שאני משחק עם ילד אחד אוקראיני שגר לידי. דרך אגב, הילדים היו חברים טובים שלי לפני המלחמה ואחרי המלחמה. לא הפגשתי שום דבר של צנעה. היו מקרים שהיו באים ילדים אחרים במקום אחר, לפעמים היו לועגים לי, לפעמים היו, איך אומרים, מקללים אותי. אז החבר'ה היו, החברים שלי היו מתנפלים עליהם ולא היו נותנים לנגוע בי בכלל. כן, מה קורה אז? יום אחד אני משחק עם אחד הילדים אוקראינים ממול הבית, ואני רואה שאיזו קרקרה מגיעה ויורד משם, עוצרת על יד הבית שלנו, בית שלנו קצת למעלה, אני חושב שזה באחד התמונות מופיע. ואז איזה קצין גרמני, אס-אס, יורד מהקרקרה, מושך את האקדח שלו והולך במדרגות, נכנס לבית. באה אימא של הילד, תופסת את שנינו, מכניסה אותנו פנימה, לא יודע כמה זמן, אנחנו מנסים להציץ לראות מה קורה, שקט, לא קורה שום דבר, אנחנו לא יודעים שום דבר מה קורה. ואחרי כמה זמן, הגרמני יוצא משם, נכנס לקרקרה וחוזר, אני רץ לכיוון הדלת, רוצה לרדת הביתה. האמא לא נותנת. ברור, חשבה שאני לא רוצה שאני אראה את שני ההורים הרוגים. זה היה, בקיצורו של דבר, אחרי כמה זמן, האמא יוצאת החוצה, קראו לי וולף, כמו כל ילד או כל זה, קראו לי וולצ'ו, ואז היא נותנת פסקה, זה מה שהדבר היחידי שידעו, נותנת וולצ'ו, ואז היא נותנת לנכנס. אני חוזר הביתה, אבא בבית ואמא איתה. מה קרה? אבא שמע בדיוק כמוני את הקרקרה, וברח, התחבא בתוך קש, בתוך איפה שהיה העובדה, משהו כזה. הגרמני חיפש אותה, בא ושאל את אמא, איפה הוא בא? אני אומר, הוא הלך לעבודה, הוא אומר, זה לא נכון, אתה משקרת לי. אז הוא הלך וחיפש אותה אחר כך, הוא חוזר ואומר, איך את יודעת גרמני? אז היא אמרה, אני בטרנבול, בתקופת האוסטרים, למדתי באוניברסיטה, אבל זה שפת האם שלנו. הנה, יש לנו ספרים פה, גורם ספרים, זה כנראה שזה הציל אותה, והוא חזר, וזה נגמר סיפור. מקרה נוסף, זה עוד בתקופה שאנחנו גרנו כשנה וחצי, 3 מקרים. מקרה אחר, ביום אחד, כנראה זה היה יום ראשון, פתאום באים אלינו בריצה, קונופצקי, יאן בודניק והבן פיוטר בודניק שהיה נשיא, והם נכנסים אלינו, סוגרים את הכל ואת התריסים ומתחילים לזרוק אבנים, כנראה לא יודע איך. נודע להם שקונופצקי ובודניק אלה אנשים מכובדים, לא התעסקו איתנו וככה נצרנו ככה. היה מקרה אחר, אותו מקרה שחשבתי שזה חלום. בכל אופן, אני יום אחד מוצא את עצמי מול המפקדה של הגרמנים, איפה שהחיות שלי עבדו, הייתה לה מפקדה, פעם זה היה בית של הפריץ, בית יפה כזה, עם פרוזדור, עם גשר. אני מוצא את עצמי עומד שם, והגרמנים עומדים על המדפסת, ואחד משליח עליי כלב, בגודל שלי או יותר גדול ממני, ואני נעמדתי כמו בול עץ ומחכה, והכלב ממש מגיע אליי, זה קצת לרוץ, ונותן סיבוב וחוזר. זה לא הגיוני, משהו פה לא מסתדר. ושתקתי זה, לא דיברתי. בשנת
2000 ומשהו, כשהתחלנו לדבר עם אחותי, אז התחלנו בינינו לדבר. אז יום אחד אני יושב ככה ואנחנו מדברים, אני אומר, דלה, יש לי משהו להגיד לך ואני מתבייש להגיד את זה. לא יודע מה זה, לספר לה את זה, פותחת אותי עיניים, פשוט, אתה לא זוכר? אתה היית מביא, אנחנו עבדנו, בישלנו את זה, אבל לא נגענו בשום דבר, פחדנו. אתה, אם היית נותן לך משהו, סנדוויץ' או משהו, והיית מביא. יום אחד אני אומר, זה הזמן כנראה שאתה אמור להגיע. אני יוצא החוצה ואני רואה על המדפסת שהוא משלח, בדיוק משלח את הכלב. על ידו עמדה אשתו, ואחותי דיברה גרמנית שוטפת, והיא אומרת לה, יש לך בת בגיל הזה, זה אח שלי, את רוצה שיטרפו אותו? האישה נותנת צעקה, והכלב חוזר. וכל זה היה לי בדמיון, ואם לא הייתי שואל, לא הייתי יודע. היו עוד כמה דברים שחשבתי שזה דמיון של ילד עם כל מיני בעיות וככה. כן, יום אחד, זאת אומרת, לפני יום כיפור, אבא היה מאוד חולה, לקח את בכל אופן מתלבש יפה, עולה עם אמא לעגלה ונוסעים לסקלת, זה היה לא רחוק מאיתנו, לרופא. מחכים, הם לא חוזרים, ואז אני שומע אחיות מדברות, מאוחר, צריכים להדליק נרות, יום שישי כמובן, ואז אמא חוזרת לבד, אבא הגיע עד לשם, ירד מזה, נפל לפני הכניסה לבית, והיא לקחה לבד, שני יהודים עזרו לה, זאת אומרת, לא קברה, אלא שמו אותו בבית הקברות, זאת כיסו את זה, ככה זה היה. כמה ימים אחרי זה, יום כיפור, אחרי יום כיפור, קיבלנו הוראה, אנחנו עוברים לגטו סקאלה. שם הקימו גטו, היה גטו קטן, ואז ב-42, ספטמבר 42, החליטו לאסוף את כל האנשים בסביבה, מהסביבה לגטו סקאלה. פיוט בודניק לקח אותנו עם עגלה, אני לא יודע בדיוק לתאר איך זה קרה, כנראה אמא חזרה בחזרה, ואנחנו הרבנו. אחותי הגדולה, אדלה, קיבלה מקום עבודה, היה שם איזה מחנה עבודה של נוער, והיא שם עבדה, ואנחנו נשארנו שם בבוקר, אחי ואני הלכנו לקצ'נובקה. מסתבר שאותו פיוטר בודניק, כנראה עוד לפני זה אבא, תכננו בדיוק לאן אנחנו בורחים במקרה שיש בעיה כזאת. איפה להתחבא, לאן זה. אני חוזר עם אחי, הולך ביער, יפה וזה, אנחנו מגיעים קרוב לכפר, מחכים לחושך, יער, ואז בחושך מתחיל ללכת, יש מקום שהוא ידע, אני לא ידעתי איפה להגיע. ברגע שאנחנו מגיעים לכפר, פתאום איזה כלב גדול מתחיל לנבוח. הפחד הזה, אומרים, רדף אותי לא פעם אחת. אמרתי פעם לאופק שדיברנו, אבא שלך לא כזה גיבור, הוא מפחד מנביחות בלילה של כלב גדול. ועד היום, לפני איזה כמה שבועות, חודש, עברתי שם במועדון של צוות, הייתי בחבר במועדון, הלכתי הביתה, עברתי דרך גינה, קצת חשוב, לא כל כך חשוב, ושמעתי מרחוק כלב, גם כלב כזה גדול, שזה צפיתה כזאת, קרה לי, אבל זהו זה. אשתי לצערי די הרבה סבלה ממני, אמנם ילדים לא ידעו, אבל הייתי בוכה והייתי מתעורר והייתי צועק, זה מה שהיה. ילדים, החלטתי לא לדבר שום דבר. בכלל מחקתי את כל הנושא הזה. ברגע שהגענו ארצה, אני החלטתי שאני מוחק את כל העבר. אנחנו בארץ. טוב, זה דבר אחד. אנחנו היינו באיזשהו מקום, נכנסנו, משפחה אוקראינית, אוקראינית, פולנית, היום, ואז הביא לנו חלב עם לחם שחור, זה הטעם הכי טוב שיכול להיות. שתינו את זה, אכלנו,
אחרי כמה ימים, אני לא יודע בדיוק, אין לי קנה מידה ולא שאלתי הרבה, אנחנו לא דיברנו בינינו. 50 שנה, 60 שנה, לא דיברנו בינינו על השואה. ואז אני מוצא את עצמי עם אמא, ואחרי כמה זמן אמא מתחילה לבכות, לקחו לי את שני הילדים הכי טובים. מה זה ילדים הכי טובים? כשנהייתי כלנית אמרתי, למה אני כל כך לא טוב הייתי? כשהייתי אבא הבנתי שילד שבצרות הוא עליו חושבים והוא הילד הטוב. מי שבסדר. בקיצורו של דבר, אני הייתי עם אמא איפה שהיינו, כנראה שלא רצתה שיהיה פיות, דאג לנו למקום אחר. עכשיו יש בעיה, פיות לא יכול להיות, אומרים על חסידי אומות העולם, שהם, איך אומרים, הרביעו אצלם את היהודים. הוא לא יכול היה, ושכל אחד ידע שאנחנו בקרבה, וקראו לזה שיודעים. בקיצורו של דבר הוא היה צריך לחפש, לא יודע איך הוא מצא איזה מקום אחר, אנחנו באנו שם למקום אחר. עליתי למעלה עם אמא על הקש, מצולם, ונשכב בבוקר, צעקות, רעש בחוץ. ואמא אומרת לי כל הזמן, תוריד את הראש, ואני, איך אני קורא לעצמי, ילד טיפש או סקרן, מרים את הראש, עומד השוטר אוקראיני ותראה בנקוד. כנראה זה לא משנה אם הרמתי את הראש או לא, אבל זה בתור הזמן הרגשתי את עצמי אשמה גדולה שאני הרמתי את הראש. בקיצור של דבר לקחו אותנו, הביאו אותנו לבית של יהודי, סמר, שהכרתי את המשפחה, את הבית, לא רחוק משם, והביאו אותנו לשם. השוטר, אמא הקשיב אותה, שם אותי ממול, מכוון את הרובה ושואל אותי, תגיד, מי הביא אתכם לכאן? כל הילדים ידעו שמה, שאם מישהו עוזר, אז דין מוות שלו והכל. בלי לחשוב, בלי לשום דבר, אמרתי, אף אחד לא הביא אותנו, אנחנו ברחנו מגטו. זה הבית הראשון שמצאנו, זה באמת היה בית, ממש בקצה הכפר. עלינו וזהו זה, ובבוקר תפסו אותנו. זאת אומרת, זה לא נכון, לא נכון. זה האוקראינים קראו לו קזיק בורמה. ואת השם נודע מאחותי, ממש ברגע האחרון, כשהתחלנו לדבר. בקיצורו של דבר, אני אמרתי את זה, הוא שואל את אמא, הסתכלתי על אמא מטושטשת, אדישה, אומרת, מה שאמר לי, מה שהילד אומר, זה נכון. הכניסו אותנו למשרד, בתחנת קמח הייתה ממול, הכניסו אותנו למשרד שם, נשארנו לילה שלם, למחרת, אחרי צהריים משהו, הביאו אותנו לסקאלה. עם עגלה, קור, כלבים והכל, הביאו אותנו כבר שלג ויורד, והביאו אותנו לסקאלה. נכנסנו לאיזה בית, כנראה זה היה בית סוהר, כנראה שהיה בית משהו קטן, רק בלי לשפטים היה בצד, חלון קטן למעלה. אני מתאר לי היום, יותר מאוחר כבר, שזה כנראה הבית סוהר של העיירה, ושם אנחנו נשארנו כל הלילה. בבוקר הקימו אותנו, ולקחו אותנו למשטרה, לקחה אותנו לבית כנסת. בית כנסת בסקאלה, בית כנסת מפואר היה, נכנסתי פעם ראשונה שאני בבית כנסת. את התפילות של הכפר, אפילו אחריות אמרו לי שגם לכפר קרוב היו באים אלינו, היו מבצעים אצלנו בבית. ואני כל הזמן הייתי בדעה שיש לנו ספר תורה. ובאחד הימים שדיברנו כבר שאלתי, אדלה, איפה ספר תורה שהיה לנו בבית? זה צחק, אמר, לא היה לנו ספר תורה, פשוט היה ספר גדול, ספר תפילות גדול, ומזה התפללו. אני כל הזמן, שנים דאגתי איפה ספר תורה, ולא דיברנו, לא הרסתי לשאול. בקיצורו של דבר, לקחו אותנו לבית הכנסת. אני רואה את הבית הכנסת, וזה
מתלהב וזה, פתאום מתחילים להכניס עוד ועוד ועוד אנשים, ואז משיבים רב, לא יודע אם רב, זה רב על הבמה, ומתחילים לענות אותו. אני קצת רואה בקושי, ומושכים לו את הציפורניים, שורפים לו את הפאות, והוא התחיל לבכות וצעקות והכל זה. וזהו זה, אחרי שזה נגמר, הדבר הזה לקראת הערב מתחילים להוציא אנשים החוצה. מתחילים להוציא אנשים החוצה, ואני רואה שכל מי שמגיע לשם, פתח יציאה, עומד שוטר יהודי עם מקל ונותן לו מכה, אז אני ככה מחכה לקבל מכה, עברתי, לא חטפתי מכה. כנראה או שאמא התכופפה מעליי, או שהשוטר כבר היה עייף, ושהיינו אחרונים, שזה שם, אני יודע כמה היו אלפים או משהו כזה אנשים, ופתאום יש משאית צבאית, משאית פתוחה עם קרשים מיצב, ומתחילים לעלות. מלא אנשים, ומתחילים, דוחפים את אמא למעלה, ואחר כך לוקחים אותי, דואלים אותי למעלה, אני דורך על מישהו, עומד בצד ממש בגלגל האחורי, ככה זוזף. ברגע שהמשאית, זאת הייתה משאית אחרונה, היינו באנו הכי רחוק, אז יצאנו את האחרונים. ברגע שהמשאית מתחילה לזוז, זאת שהיום מתחתיי מתרומם ואני נופל, רגל שמאל נתקע בזה, שהיה לחץ של אנשים, ואני רואה את הגלגל מסתובב, אפילו איזה מטבעות או משהו נפלו לי מכיס, ושאמא חילקה לכולם משהו שיהיה, ואני רואה שזה נופל כאן, ואמא נתנה לי דחיפה ואני נפלתי. אני נופל בצד, לא מתחת לגלגל, נופל בצד, נוסעת מכונית שחורה, זה ה-SS האחרונים, שהיינו האחרונים, אז ה-SS הזה מסתובב שמאלה ולא פוגע בי. אני כאן רוצה לרוץ, אני רואה שאמא צועקת, מה אני עושה? לא מכיר מקום, לא יודע איפה. אני הולך לקצ'נובקה. אני מנסה להגיע לקצ'נובקה, אני הולך מחפש יציאה ליער, מצאתי איזה נכנס ליער, שלג, קר, שלג, 9 לנובמבר, כמה אתה בשלב הזה? מה? כמה אתה? זה היה ב-42, 33 תעשי חשבונה, אפריל 63. זהו, זה מה שהייתי אז, ואז אני הולך ליער, ואני מסתכל ככה, לא זוכר בדיוק איך להגיע, מסתובב כל הלילה, לא מוצא שום דבר. בבוקר אני כנראה נמצא קרוב לאיזה, אני שומע כבר כרכרות, נוסעים, ואני שומע פועלים מדברים, מה אני עושה? מתחבא מתחת לשיח, נכנס לשם, מה אני אוכל? יהיו לי כמה קוביות סוכר, אני אוכל קובייה, כמובן עם שלג, אוכל שותה שלג, זה מה שהיה. וזה ככה נמשך, כל היום פחדתי לצאת, בלילה מתחילים, אני מתחיל לצאת, מחפש עוד פעם, לא מצליח לצאת, ראה מהצד איזה בית, כנראה זה היה שומר היער, ואני מסתובב כל הלילה ולא מצליח לצאת. בבוקר כנראה הייתי על יד איזשהו שביל, אותו פטנט, אני שומע צעקות, מדברים, ואני מתחבא ככה באיזשהו מקום אחר, וככה מחכה כל זה. לילה השלישי, אני מתחיל לצאת, ופתאום אני רואה כבר שאני יוצא מהיער, ואני רואה איזה בתים בחוץ. אמרתי, הנה, אני חוזר לקצ'נובקה, אמרתי, אני הולך דבר ראשון, ואני אגיד מי, אני אגיד שאני בן של פישר. כולם מכירים אותו, היה, אנחנו רואים את הנכדות גדולה וכך הלאה. אולי אני מבקש לפגש עם פיוטר. סתם ככה, חשבתי, אולי. אני דופק לבית, פותחת באיזה אישה, מסתכלת עליי, אומרת, מי אתה? אני אומר, אני בן של פישר, ואני רוצה לחפש
מאיפה אתה? אני אמרתי בקצ'נובקה, מה אתה לא בקצ'נובקה? אמרה לי איזה שם, אני לא ידעתי איפה. טוב, תישאר פה. הכניס אותי הביתה, קודם כל חם וטוב, היא אומרת, אתה רוצה משהו לאכול? אמרתי, כן. נתנה לי קערה עם ברק, בלעתי, אמרתי, אתה רוצה עוד? אמרתי, כן. נתנה לי עוד קערה, בלעתי, ואומרת, אתה רוצה עוד? אמרתי, כן. אז היא צוחקת לבעלה, יושב שם, ואומרת, כזה קטן, איפה נכנס כל זה? טוב, זה מה שהיה, וגמרתי את זה, ונתנו לי איזה סמיכה או משהו, ונרדמתי. נשקפתי ונרדמתי. אחרי כמה שעות, מעירים אותי, אני מסתכל, עומד שוטר אוקראיני, אני מסתכל, אבל מה? זה שוטר שאני מכיר אותו. בהתחלה הייתה אצלנו קבוצה של שוטרים אוקראינים שהם היו דווקא באים אלינו. ואחותי אומרת שאפילו המפקד המשטרה היה בא, שותה כוס קפה עם אבא והיו מדברים על כל מיני דברים, והם היו ידידותיים, הייתי מרוצה. טוב, הוא הביא אותי, הכניס אותי לאיזשהו מחסן, הוא נכנס למחסן, יש שם עוד ילד, קצת יותר גדול ממני, אמרתי, ואיפה הוא? ברחתי ותפסו אותי. טוב, מתחלף, מגיע ערב, מביאים אוכל, מביאים לו קצת, כשמכירים אותי מביאים לי יותר. הילד הזה גולל את האוכל, הוא יצא, אומר, אני אומר, אתה רוצה אותו? בוודאי. אז נתתי לו עוד קצת, וכך היה. בבוקר אני רוצה לקום, הרגליים נפוחות, אני בקושי נועל את הנעליים, מושך אותם, ובאים לוקים אותם. בא פרנק מגלשה עם סוס, שורה קש קדימה וקש אחורנית, יושב הנהג, העגלון, והשוטר יושב פנים מולי, ואני יושב כאן, והילד יושב מצד שני, כל כלבים, רוח, שלג. השוטר לוקח את השינל שלו ומכסה אותי. והילד השני פשוט נדבק עליי, וככה הגענו לסקאלה. מגיעים לסקאלה, אין לי מושג איך, והביאים אותנו ליודנראט. לא לגסטאפו, לא, אמר, אסור להביא אותנו ליודנראט. הביא אותנו ליודנראט, נשארתי שם לילה שלם, בבוקר לקחו אותי מיודנראט לבית חולים נוצרי. אין לי מושג איך. אחותי אומרת, אולי היה שם מישהו, זה קרוב למשפחה, שאולי לא באת, אולי אין לי מושג. והביאו אותי לבית חולים, ובבית חולים השכיבו אותי, ואני רואה על ידי שכב בן אדם אחד, יהודי, והוא שואל אותי משהו. אני אומר, אני בן של פישרמן, אני מכיר את פישר, אני מכיר אותך, וזהו. לא יודע, הוא כנראה היה נמצא שם תמורת כסף או משהו כזה שוחד, בכל אופן הוא היה לפניי ונשאר. באה הנזירה ואומרת, רוצה לעזור לנפשק, אני צריכה לקחת את הבגדים שלה לקפיצה. אני ככה חושב לעצמי, רוצה לעזור, ואומרת, לא, אני מתבייש. היא חייכה, היא הבינה כנראה שלא הבושה בעיה שלא תדע שאני יהודי, כנראה ידעה משהו כזה, חייכה, הורדתי את הבגדים, נתתי לה, לא הייתה לי ברירה. אז כשנתתי לה את הבגדים, אני אפילו חושב עכשיו, אני נזכר, כשהתחילו הכנים אצל ילדים, שאשתי חיפשה מסרק מיוחד בשביל לחפש, אז אני אמרתי, איזה כנים? כנים זה היו נמלים, היינו לוקחים את זה ככה מפצחים, זה לא, זה היו בכמויות. טוב, אמרתי, תלקחו לי את הבגדים, מה יצא, אם אני אצא מפה, לא יהיו לי, לא יודע כמה זמן, שכבתי שם כמה שבועות, וטוב, הגיע להשתחרר, והביאה לי בגדים נקיים, בגדים שלי, עוד פעם רוצה להרגיש אותי, היא מחייכת, התלבשתי, אני יוצא. לאן אני אלך? תוך כדי זה ששכבתי, הוא דיבר אותי, סיפר לי שבאיוונובקה, בכפר,
קרוב יותר לסקאלה, יש שם מחנה עבודה של נוער. ואני ידעתי שיש לנו בני דודים באיוונובקה. ולא ידעתי את השמות שלהם, לא כלום. אמרתי, איך אני אגיע לאיוונובקה? אמרתי, אני לא הולך לגטו, ואיך אני מגיע לאיוונובקה? שאלתי איפה זה שוק, הלכתי לשוק, באתי לשוק, מה קרה אוכל? עופר, אפשר לסגור. בקיצורו של דבר, אני בא לשוק, עגלון ראשון שאני פוגש אותו, אני אומר, אתה אולי נוסע לאיוונובקה? הוא אומר, כן. אתה רוצה לקחת אותי? הוא אומר, כן. ואז, מה יש לי להפסיק? אני לא אומר, כן, כל כך פשוט, הכל פשוט. ואמרתי, מי יודע מה, יזרוק אותי, מה, אין לי ברירה. אין לי את זה. אמרתי, טוב, הוא לוקח אותי, אנחנו נוסעים, נכנסים לאיוונובקה, נוסעים את הדרך, נכנסים לתוך איוונובקה, ומגיעים לאיזשהו בית, יש שם מדרגות כאלה למעלה, הוא אומר, הנה, זה המחנה היהודי. אני בא למחנה עבודה, זה של נוער. אני דופק, מסתכלים עליי ילד קטן במחנה עבודה, אין ילדים ואין זקנים. אז הוא אומר, מי אתה? מה אתה? אז אני מקצ'נובקה, ואני הבן של פישל, ויש לי פה, פישל הלך, ויש לי פה משפחה, אני יודע. הם מסתכלים עליי ככה, אחותך נמצאת פה. איזה אחות? אז הם אומרים, אסתר, טינצ'ה קראו לה. לקחו אותה באקציה הקודמת לקחו אותה ואת אחי. טוב, אני קיבלתי איזה קצת אוכל, ואני יושב על הספסל ומחכה, היא נכנסת, אנחנו מתחפים, ואני מוכרח להזכיר את זה כל פעם. זו פעם הראשונה והיחידה שבכיתי כל תקופת השואה. היום קל לי יותר לבכות, אז לא התחבקנו ובכינו, היא חשבה שנשארה היחידה, אני הייתי בטוח שנשארתי יחידי, וזהו זה. ואז היו עוד שני ילדים שהיו להם משפחות שם, קצת יותר גדולים ממני, אבל לא כמעט כמוני, וכל פעם שהיה משהו דרך, מישהו היה נוטע שם, היינו מתחבאים בשביל שלא ימצאו אותנו. וככה זה נמשך כמה זמן. ולקראת מרץ, ככה אותי אומרת, לקראת מרץ חיסלו את המחנה. ברגע שחיסלו את המחנה, אני לא זוכר אם נסענו או הלכנו, הגענו לסקאלה, לגטו סקאלה. שם באיזשהו מקום הייתה איזה בית גדול כזה, וכנראה זאת הייתה חנות, לא בית היה גדול, אבל מין זה, וכולם ישנו שם אחד על השני, על הרצפה, וזה היה. באותו בית היה מקלט גדול. דרך אגב, שני הילדים האלה שהיו אותי קודם, הם ברחו מהמשפחות שלהם עוד לפני שהגענו לגטו. אבל היו ילדים אחרים שהכרתי, ואנחנו היינו מנקים את המקלט, והיינו מבררים את זה והכל, וזהו, זה ידענו שבמקרה שלנו. יום אחד, זה היה בשביעי לאפריל 43, ולמדתי אחרי זה יום ההולדת שלי, בן 10, ויום אחד בבוקר צעקות אקציה. צעקות של אקציה, ואז לוקחים ומתחילים להתלבש, אני לא יכול לנעול עוד פעם את הנעל וזה, ואחותי מתעצבנת, מושך אותי, אנחנו רצים למקלט, מי שעומד ואומר, המקלט מלא. אחותי רצה איתי החוצה, ומגיעים לאיזה בית אחר, וכבר עומדים לסגור שם, בתוך בית קטן, רצפה, מתחת לרצפה, מקלט שם קטן, שמו אחד, זרקו אותנו ביחד, נכנסנו, סגרו, כנראה שוטר סגר או מה, שהמשטרה סגרו אותנו, וישבנו שם בפנים. ישבנו שם, שמענו גרמנים הולכים וזה, ושאישה ישבה על ידי ממש, הייתה איזה תינוקת, השתיק אותה וזה, וככה ישבנו, ולקראת הערב גילו אותנו, באו עם כלב, אבל זה כבר היה אחרי האקציה, כשלקחו את כל אלה, כבר לא לקחו אותם לבלזת, אלא לכפרים,
כפרים מחוץ לעיירה, הייתי שם, היינו, בקיצורו של דבר, כנראה רצה לשחות כסף, לא יודע אם זה היה איזה גרמני, בקיצורו של דבר, אספו כסף, לא יודע, אחותי וזה, כל אחד נתן לו ושחררו אותנו. אני לא יודע, אחותי סיפרה ככה באורפת שכבר לא הייתה בסדר, כשהתחלנו לדבר, שחיפשנו פה ושם. עכשיו מה קרה עם החבר'ה האלה שנכנסו לזה, שאנחנו לא הצלחנו להיכנס? מסתבר שגילו את זה, הוציאו, מי שלא רצה להוציא, שרפו אותם בפנים. כל אלה לקחו אותם והרגו אותם בכפרים שם. זהו, הכל מזל, הכל קורה ככה שאתם יודעים, אני חי פה, איך אומרים, וכל מיני דברים כאלה. זה לא רק אני, כנראה שגם אחרים ככה. בקיצורו של דבר, אחרי שאנחנו לא יודע איך, לא שאלתי, ואמרתי שלא דיברנו הרבה זמן, אני בכלל בבית, רציתי לא לדבר, ויום אחד, ואין לי מושג איך, אני זוכר בחור שהגיע פיוטר הגיע, אומרים שהוא הגיע עם עגלה, אני זוכר שהלכנו, לא יודע, הלכנו ליד המקום, ככה עברנו ליד הכפרים האלה, תראה את הכפרים, האדמה, פה רצחו את כל היהודים, היו אחר כך סיפורים שקראתי את זה, אבל זה כבר לא שייך לי, והוא הביא אותנו לאיזשהו מקום. עכשיו, 3 חודשים לפני שאחותי מהקיבוץ, אסתר, נפטרה, ניסיתי כל הזמן להקליט אותה. אני הקלטתי כבר ב-98 הקלטתי את הבדודה שלי וזה, רציתי להקליט אותה, היא לא רצתה לדבר, היא דברה פעם לנכדים, אבל סיפרה ככה סיפורים כלליים. אז כשאני מקליט אותה, ואז מגיעים למצב כזה, אז היא אומרת, מה היה? אז אני מספר לה, אני מסתכלת ככה, היא קראה לי זאב, האחות הגדולה, השנייה, מכפר ורבורג קראה לי וולצ'ו תמיד. אז היא קראה לי זאב, ופתאום היא ככה קיבלה את איזה שוק, וולצ'ו, אתה לא זוכר? חנקו אותה. אמרתי ככה, 70 שנה, אני יודע, 60 שנה, אני שומע על הדברים, לא ידעתי. לא הייתי מודע לזה, או שלא הייתי מודע, או שמחקתי את זה, מה זה השתיק אותה? לקח אותה איזה דור, והשתיק אותה. אז נסתכל כשאימא בכתה, באותו רגע כבר קלטתי שאימא בכתה. זה מה שקרה, זה מה שהיה גם שלא ידעתי את הכל. טוב, זה אנחנו באים שם, כרגע באים לכפר מסוים, עוד פעם עולים למעלה, באיזשהו בניין קטן, אוכל בקושי, אבל יש אוכל. ואז אני מסתכל דרך החלון, מסתכל על הילדים שהולכים וזה. בקיצורו של דבר, אני חליתי בטיפוס, אחותי חלתה בטיפוס, ואיך שאחותי, הדלק כבר הייתה שם, פיוטר כבר הביא אותה קודם, וככה היינו שם. פיוטר, למרות הכל, הוא תמיד ידע להסתדר עם אנשים. הוא הגיע איזה משטרה, קבוצה חדשה של משטרה אוקראינית, אז הוא שמע, הוא אומר, תראי, מחר יש פה חיפוש. אנשים מתלוננים שיש פה הרבה יהודים, ויש פה הרבה כנראה פרטיזנים אולי בכפר, ויש חיפוש. מה הוא לוקח בלילה? הוא לוקח, הדלה הלכה, את אסתר הוא לוקח על האגף שלו, והולכים לבית קברות. ומה עושים איתי? שם אותי למטה, מאחורי הפרה. ומתי נודע לי את כל הסיפור הזה? נודע לי את זה ב-2002 כבר, שאני באתי, פיוטר היה חולה, הוא שכב בבנינסון. בנינסון לא חשוב. הגענו לזה לבנינסון, ויום אחד אני מביא לו
עיתון, אני מחזיק עיתון, שזה משפחה, קוראים לה וולובלסקי, נרצחו, האבא והאמא נרצחו, ושתי ילדים נשארו בחיים, אחד פצוע, אחד זה. אז אתה זוכר איפה שהייתי? וולובלסקי. אמרתי, אני לא יודע, מה זה וולובלסקי? איפה שהייתם שם, אז הוא מספר לי את כל הסיפור הזה. לא החיות שלי, לא אני זכרתי, וב-2002 הוא מספר את כל הסיפור, מה שקרה אז, שהוא לקח אותנו לבית קברות, וכל זה מה שהיה. לא ידעתי אפילו שהייתי חולה טיפוס. זה אז. זה מה שהיה כאן. יש לכם כוח? כן. טוב. אנחנו באנו, היינו שם, אחרי כמה זמן, זו הייתה משפחה מעורבת. היא הייתה אוקראינית והוא היה פולני, וולובלסקי. בקיצורו של דבר, יום אחד, להיות אומר, אנחנו צריכים לבוא למקום אחר. מה קרה? האח שלה, של בעלת הבית, פתאום בא ואומר, מה פיוט עושה אצלכם? מישהו ראה שפיוט מגיע לשם. מה פיוט עושה אצלכם? הוא אומר, לא, הוא במקרה עבר פה ונכנס. מה פתאום נכנס? הוא אומר, והתחיל להסתובב בסביב. ופיוט אומר, ככה אומר, היא אומרת לי, לא אכפת לו שירצחו אותי ואת כל המשפחה שלי, העיקר שיהודים ירצחו. זה רק ברור. ואז פיוט צריך למצוא מקום חדש. הוא מחפש מקום חדש, מהר, הוא בא לחיות שלי, וכל זה מספר אחרי זה, אני לא הייתי מודע לכל הדברים האלה. והוא בא לחיות שלי, ואומר שהוא מצא מקום אצל אנטק קמינסקי. אנטק קמינסקי בן אדם קצת חירש, אני וזה, אז הדלה אומרת, פיוטר, ברגע שתביא אותנו אליו, הוא יקבל כסף וימסור אותך וימסור אותנו. אבא לא רצה למכור לו דברים, בקושי היה מחזיר. הוא אמר פעם אחרת, ואומר, הוא יהיה טוב, אז הוא פיוטר אומר ככה. הדלה, את לא מבינה. הוא פשוט היה עני, ולא היה לו אוכל משפחה. אז לא הייתה לו ברירה, הוא סדר הכל על מנת ואז הבטיחו לו שהייתה לנו גם אדמה, 11 דונם אדמה בקצ'נובקה, אז זה היה יחסית טוב, משפחה יכולה להתקיים מזה. והבטחנו שאם אנחנו ננצל, אז ניתן לו את האדמה. הוא קיבל את האדמה, אחר כך הוא מכר אותה ונסע לפולין, לא משנה. מי שם? בקיצורו של דבר, הגענו לשם ושם היינו, בבית קטן, זאת אומרת, היה בית כזה בקצר הכפר, ושכבנו בפנים, ויום אחד באים ואומרים, אנחנו שומעים כבר יריות, פיוט מספר לנו שכבר בסטלינגרד, וגרמנים הולכים, ופתאום הוא בא אלינו מהר, ומספר שצריכים להיזהר. ושהגיעו, זה כבר מתקרב אלינו, חזית. החזית מתקרבת, והגרמנים מחפשים אוכל. בטח פה לא יגיעו למקום, אבל הם מחפשים חזירים, מחפשים תפוחי אדמה, פשוט מחרימים את האוכל. צריכים להיזהר. טוב, אנחנו שם יושבים ומנסים את זה, ואנחנו שומעים גרמנים הולכים. גרמנים הולכים ומדברים, נכנסים לתוך הזה, אני בפנים, כולנו בפנים מתחבאים, ואז גרמני אחד כנראה מגיע עד אלינו ונעצר, והגרמני שני, זה אחותי מספרת, וגרמני שני שואל אותו בגרמנית, מצאת משהו? אז הוא אומר, רק סירחון, שום דבר. יש פה רק סירחון וחזר. הדלה סיפרה שהיא נפגשה עין בעין בין זה עם הגרמני הזה, והוא הסתכל עליה, ובגלל זה הוא נעצר פתאום. במקום לתקור
לחפש אם יש תפוחי אדמה, אז הוא נעצר, והגרמני השני שאל אותו אם מצאת משהו. אז הוא אומר, בנקודה הזאת אני רוצה להגיד לכם משהו. ודיברנו בטלפון, גם הייתי אצלה, הפרקתי את אחותי בתקופה האחרונה, אז אני פעם מרים טלפון ושואל אותה, אדלה, אני לא זוכר איך התרחצנו, מתי התרחצנו כשהיינו בכל התקופה הזאת? אז הוא אומר, בורצ'ו, אנחנו לא התרחצנו, אנחנו היינו מרופדים ומסריחים, וזוכר מה שאמרת לך זה, הוא צודק, אנחנו היינו מסריחים. כשיצאת, לא היה לך פשוט בגדים, לא יכולת לצאת. להיות הביא מהאח הגדול, מהאח הקטן, בגדים בשבילך, וככה יצאת. טוב, בקיצורו של דבר מתקרבת החזית, אנחנו שומעים את הקצ'ושות, ושומעים ומספרים, אני לא זוכר, עם קיוט השני, שנפל שם באיזשהו אישה נהרגה בקצ'נופקה, לא משנה, אנחנו שמחים, קצ'ושות, הרוסים מתכוונים. שמחה גדולה ומחכים. טוב, 21 במרץ, 44 מגיעים רוסים, אנחנו יוצאים מהבית, מזה אני יוצא החוצה, לא יכול לראות שום דבר. ככה הייתי מסתכל, אמרתי, אני כנראה עיוור. ושהיינו, התרגלנו לחושך. אמנם עשיתי גם, קילפתי שח בחוצר. הוא הלך לאיבוד בשלב מסוים, שמרתי לה, אבל ככה הסתכלנו על זה, ובקושי הלכנו הביתה, הגענו הביתה, הבית כמובן נתפס על ידי אוקראיני אחד, ששיתף פעולה עם גרמנים, לא מקצ'נופקה ממקום אחר, ואנחנו באנו. אין ברירה. אומרים שבאותו זמן הגיע סאני, אותו אחד שאמרתי לכם שבזה, הוא התחבא לבד בכל מיני מקומות בתוך הכפר, הגיע פיוט, וכולנו הלכנו גם בקצ'נופקה היה מחנה עבודה, איפה שגם אדלה עבדה, והלכנו לבית הקברות, וששם רצחו את כל אלה שהיו. אדלה ניצלה בסיפור אחר, היא ניצלה באיזושהי צורה. בכל אופן, הלכנו שם, הוא אמר קדיש לנו, וחזרנו בחזרה. עכשיו, כשחזרנו בחזרה, מה, לא רוצה שאופן ישמע? אני מקווה לעצור את זה בזמן. בקיצורו של דבר, כן, כשאנחנו הולכים בדרך, מי היו הרוצחים היותר, האוקראינים או הנאצים? אני לא יכול לענות על זה, שהאוקראינים הרוב היו אנטישמים, אבל היו גם כאלה שעזרו. עוד מעט אני אגיד משהו גם על זה, שאוקראיני אחד בית חיים גדולים. טוב, לא חשוב. אנחנו, קשה לי לענות על זה. אני לא מדבר על שואה, אני מדבר על ילד, מה שהרגיש, וקצת מה ששמע מסביב. בקיצורו של דבר, אנחנו חוזרים בחזרה, אחותי מספרת שהלכו שם פרטיזנים, 3 פרטיזנים, ישנו את בנות. אתם יודעים איפה אפשר לישון? אדלה קופץ ואומר, כן, אצלנו. חזרנו איתם ביחד, אז אותו בעל הבית אומר, אין לכם, נתנו לכם כבר את החדר הגדול, איפה שאמא יש להם, איפה הם ישנו? אז אדלה אומר, אנחנו נשאר פה במטבח על הרצפה, הם ישנו בחדר, הכל בסדר. הוא התרגז ובקיצורו של דבר באמצע הלילה, וזה אני כן זוכר, באמצע הלילה אני רואה את יש איזה צעקות, איזה רעש בחוץ, אני רואה את הפרטיזנים רצים עם האוטומט החוצה,
מסתבר שהדלה קרא להם, והאוקראיני הזמין קבוצה של אוקראינים בשביל לחסל אותם. וזה מה שהציל אותנו, הכל עניין מזל. זה מה שהציל אותנו, אחרת הוא... מה הציל אתכם? מה? שהפרטיזנים היו... פרטיזנים. ממש, הפרטיזנים, והם ככה הם ברגו. בדיעבד, וכנראה הוא הזמין אותם. בגלל זה הוא לא רצה שהם ישנו אצלנו. בקיצורו של הדבר, ככה ניצלנו פעם נוספת. עכשיו, אני אעשה את זה קצת. בקיצור, אני רואה שזה... בנושא הזה שתפסו אותנו אצל האוקראינים זה, אמרתי לכם, קראו לו קאזי בורבה. זה אחותי סיפרה לי ממש לפני שנפטרה. היא לא רצתה לספר כל הזמן. אז היא אומרת, אתה זוכר את המקרה הזה? בוודאי. היא אומרת, אתה אמנם לא סיפרת, והמשטרה לא עצרה, לא תפסה את פיו, ושלא ידע לו כלום. אבל החברים שלו, הוא היה חוטף עצים ביער, החברים שלו, כשהלכו ליער לכתוב עצים, עם הגרזן שלו, חטפו לו את הראש. ואז אשתו עם שני ילדים קטנים ברחו כבר, חיפשנו אותם אחרי המלחמה ולא ידעו את זה. וזה סיפרה לי ממש כל זה דיברנו בתקופה שאחותי נפטרה, דיברנו כל יום ונסעתי אליה זה מה שקרה אז. אם מישהו בכל זאת... היו דברים אחרים, שכל מיני דברים שאולי לא הספקתי. עכשיו, אני אמרתי שאני לא רציתי לדבר פה מודע. ושאפילו ילדים, כשעופר היה בן 7 או משהו כזה, הוא היה אכלן גרוע. לא יודע איך הילדים שלו, הוא היה אכלן גרוע. ודבר אחד ודבר אחד, מה שאני זוכר, ואמרתי לו, זה יד כל הילדים. לא צריכים לחם. לחם זה דבר חשוב, אמרתי לו. בביאפרה, אנשים מתים ללחם. אתה אומר, אני לא בביאפרה, אני בארץ ישראל. לא רציתי להגיד לו שירחם עליי, שאני, זה שפעם לא היה לי לחם לאכול. אז ככה שהשתדלנו, אבל זה הדבר היחידי שכולם ידעו שאסור לזרוק אוכל, ועברנו מלחמה וזה, אבל לא נכנסתי לדברים אחרים. טוב, זה אלה בעצם דברים. עכשיו אני רק רוצה להגיד, אחר כך עברנו ממקום למקום, עברנו למערב פולין, שהייתה הטרנספר הגדול שסטלין החליט להגדיל את השטח של אוקראינה ולקח את השטח של גרמניה. בקיצורו של דבר, אחותי הגדולה, אדלה, התחתנה עם פיוט. אחרי מלחמה, עוד כשגרנו בקצנובקה, הם הלכו אני לא יודע, או בעירייה או בכפר, חתמו על ההסכם והתחתנו, ואנחנו הגענו ביחד, ואחר כך אני ואחותי אסתר הצטרפנו לקיבוץ, מה שנקרא, בית יתומים. היא הייתה מטפלת ואני הייתי בילד, וביחד הגענו לצרפת, ובצרפת יצאנו כבר אחרי, ב-4 לנובמבר הגענו ארצה. אבל מה? ב-4 לנובמבר 48. זה כבר הייתה מדינה. בכל אופן, מה היה? היינו באונייה נקייה, קיבלנו את זה, גלילה קראו לה, ויום, לילה אחד בבוקר השכם, ואנחנו שומעים ככה, פתאום כולם קמים, צועקים, כולם עולים למעלה, גם אני, כל אחד קם, מלא, כולם עומדים על הזה, סיפור, מתקרבים לישראל, לחיפה. מתחיל ויכוח, אחד אומר, זה כרמל, השני אומר, האחרים אומרים, לא, זה רק עננים, ופתאום אנחנו רואים לאט לאט, מתחילים ניצוצות, רואים את השתי הלבניות, פרצה תקווה, כולם בוכים ושרים.
לא שוכח את זה. איך אומרים, זה חזר זה בגדול פעם נוספת כשהייתי עם אנשי צוות במצעד חיים והיינו בזה דווקא בדנק, ושם התחילו לשיר את התקווה ואני ברחתי ואשתי הייתי אומרת, בזמן התקווה אתה בורח. התחלתי לבכות וברחתי. זה מה שנזכרתי. טוב, אנחנו הגענו, הורידו אותנו, הגענו לאיזה, איך אומרים, הביאו אותנו לאיזה מוסך, אחר כך, תודה. הביאו אותנו לאיזה מוסך, שמו לנו DDT וכולנו היו מבסוטים. סוף כל סוף אנחנו מגיעים לישראל נקיים. כל הלכלוך עם ה-DDT וזה, העלו אותנו על משאיות, ואני יושב, לא יודע, יושב בקצה של משאית, ואנחנו רואים ככה, יוצאים מהשער, ואני רואה, ואני ישבתי ככה, ופה היה השער, וראה חייל יהודי, מכנסיים קצרים, חקי כזה וזה, עם רובה. אז אני סוף כל סוף, בפעם ראשונה שאני רואה מישהו ששומר עליי ולא בא להרוג אותי. 5 פעמים הייתי בסכנה של להרוג בי. וזהו, אמרתי, חיכיתי להגיע לצבא, וכשהגעתי הייתי 25 שנה, וכל הכבוד, הבן שלי גם היה ככה. זה כל הכבוד לו, וזהו, זה מה שרציתי להגיד. אם יש שאלות, אני יכול לדעת. אני רוצה להגיד לך, מה? פשוט להקשיב לך ולשמוע שעופר אמר שזו פעם ראשונה שאתה במעמד כזה מדבר. אז קודם כל אני רוצה להגיד לך שאתה מרצה בחסד עליון. לא, רגע. זו פעם ראשונה שאנחנו עושים זיכרון כזה בסלון. אבל כזה פורום מול אנשים? זה פעם ראשונה? לא, אני הייתי בזמנו מורה הרבה שנים. מדריך בבית ספר טכני, אחר כך מדריך בבית ספר לטיסה, ואחר כך הספקתי להיות חניך בבית ספר לטיסה, רציתי להיות צוות אוויר, רציתי להיות צוות אוויר, הייתי כמעט 2 שנתיים, רציתי להיות פלייט אינג'ינר, והיה לי, איך אומרים, מבחינת הראש, יש לי שיווי משקל יותר מדי זהיר ואני הייתי מתבלבל בטיסות וזה, ורצו ממש לפני הסוף אני הפסקתי, ככה שאחר כך בתור קצין הרציתי וככה. באיזה דרגה שלך? לא, אני סך הכל רב סרן, לא כמו. דרך אגב, בגיל שהוא קיבל את הסגן אלוף, אני קיבלתי רב סרן. לא חשוב, בכל מקרה אתה מרצה בחסד עליון. תודה רבה, בגיל מאוד כבאי. לא רוצה. לא מחיאות כפיים, אבל תודה רבה, וזה היה מרגש בצורה. לא, תודה לכם שהיה לכם כל לשמוע. יש לי שאלה, אבל אם אפשר. מחר בשעה 9:30, בשעה 10, סליחה, אני מרצה נותן עדות יותר, נכון? במשרד החקלאות בראשון לציון. טוב. רגע, יש פה שאלה. רציתי שאלה, אתה התייחסת לזה ואמרת שלא דיברתם על זה 50 שנה, משהו כזה, וזה משהו שעוד מאוד שכיח לעניין של ניצולי שואה, גם אצל המשפחה שלי, שלא דיברו על זה. לא עם הילדים, אולי עם הנכדים אולי, אבל לא דיברו על זה. השאלה זה למה, זה היה מה, בושה? תראי, אני לא יודע אם זה בושה, ושאני, כשהייתי בקיבוץ ואחר כך דיברתי הרבה, רוב אלה שניצלו לא היו תחת משטר, הם ברחו לרוסיה, היה להם מזל. אז אנחנו דיברנו בינינו, אבל לא סיפרתי את כל הדברים האלה שדיברתי. ובאיזשהו שלב אני ניסיתי למחוק מעצמי את זה, וכשהייתי נשוי עם ילדים, כבר שמעתי על... היה אפילו כשהייתי כבר מדריך בבית ספר טכני, והיו לי 2 בנות קטנות, היה משפט אייכמן, ודיברו, ואני כמעט קניתי את הספרים, וכמעט לא רציתי לשמוע.
אני לא הלכתי לזה ולא רציתי להיכנס לזה עוד פעם. לאט זה... מה שהכנסתי, היו לי שתי נכדות שנורא רצו אליי, סיוון, ואחר כך זה, ואז קצת פתחתי את עצמי והתחלתי לדבר. השתדלנו, בינינו לא דיברנו, לא החלפתי דעות. כשאני כבר אמרתי לך שאחותי לא רצתה במשמר הנגב, אפילו את הסרטן לא רצתה. זה ממש, כשכבר הסלחתי את 3 חודשים לפני שנפטרה, היא כבר לא הייתה באמת טובה. ואחותי השנייה, רק אחרי שהיא נפטרה, התחלתי להסריט אותה והתחלנו לדבר. רק כשאחות יותר צרה, שנפטרה במשמר הנגב, רק אז התחלנו קצת יותר, והדרך הזאת, מיכל בר-תלמין אמרה, תרשום מה שהיא הייתה מספרת, ואמרתי, אני לא יכול לרשום. אני אזכור, רק רשמתי משפט. מה זה היה זה? יש דברים שדברים לא היו ברורים לי. היה עוד מקרה, כמו ששאלת אותה, על זה. היה גם כלב, עם הכלב, היא סיפרה לי. והיה לנו כלב, בבית, פיגו כזה, כלב. ובאיזשהו מקום הכלב הזה, שאלתי אותה, מה קרה עם הכלב? אז היא סיפרה שהכלב הזה היה כל כך הצטער שהוא לא רצה לאכול, ושלא נתנו לו לתת לו לאכול, וכך הוא נפטר. בשלב מסוים, כמו שהיא סיפרה לי על זה שלא רצתה לספר לי שרצחו את האוקראיני בגללי, אז אותו דבר היא סיפרה לי, שאת הכלב הזה הוא לא... היא התחבאה באיזשהו מקום, לפני שהיא נכנסה למועדון, לעבוד שם במחנה העבודה הזה, אז היא התחבאה באיזשהו מקום, והכלב הזה היה בא, והחקלאי הזה, העיקר הזה, אמר, הוא לא יכול היה לגרש אותו, הוא לא יכול לתפוס אותו. כשפיוט בא, פיוט הכיר אותו, משהו היו באים אצלנו וזה. אז הוא לקח אותו והטביע אותו. הוא לא רצה להגיד לי שהוא הטביע אותו, שלא יהיה לי איך שאומרים זה. אבל זהו, יש דברים שאני לא יודע. יש דברים שעד היום לא שאלנו לזה. לא דיברנו. אני לא רציתי, כמו שאמרתי, לא רציתי שהוא יחשוב שאני הייתי כזה מסכן, שיגדל כמו שצריך. באיזשהו מקום זה חלחל לו, הגדולות אומרות שזה חלחל בשלב מסוים. אולי הם גם שמעו שאני לפעמים בוכה או משהו. אשתי גם לא ידעה בדיוק, אבל היא לא שאלה. בשלב שהתחלתי לדבר זה כבר משהו אחר. אוקיי חבר'ה. תודה רבה. אתה יודע מה קרה לשאר? רגע, יש פה עוד שאלה. מה? אתה יודע מה קרה לשאר המשפחה שלך? בוודאי, זאת אומרת, האמא לקחו אותה לבלזס, שאבא נפטר לפני זה, ואחי, יחד עם אחותי, ממשמר הנגב, שפגשתי אותה, הם קפצו מהרכבת בדרך לבלזס, ממש קצת לפני בלזס, והם קפצו, היא ניצלה, הוא קפץ לפניה, היא חיפשה אותו ולא מצא, או שיגעו בו, היה לנו משמר ברכבות, או שירו בו, משהו כזה, היא לא מצאה אותו כל המשפחה. האם יצא לך לבקר בגרמניה ואיך הרגשת את זה? מה? האם יצא לך לבקר בגרמניה ואיך הרגשת את זה? אני נחתתי פעם אחת בגרמניה, רק נחתנו במינכן וישר יצאנו. אוסטריה, ועברנו דרך אוסטריה, הונגריה, וקרה את השוויץ וזה. לא בגלל. עופר יכול להגיד שהוא היה בגרמניה, הוא פחד להגיד לי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. טוב, אני...